training is over. Time to see what you have learned. Money about them? Huh? Money about them? Staan het zo neer, is hij om. En dan zou hij dat weer gaan weggelaten. אם אחדתם את הטריז, אני יכול גם לעשות פעה, זה יעזור. מה זה? מה אתה יכול? אם אחדתם את הטריז, אז אני אשים פעה ואני אצטרף. סטופה, לא שמתי לב לך. וואי, זה היפה, אני כבר הגעתי לרמות, נראה לי, של זומבי. כאילו עוד לא שם, קרוב. Okay, it's at the example. Go for counter UAV, marking coordinates. Copy, counter UAV is blocking enemy recon. יש פה צרים שהגיע להם. זה איך שהוא מתחיל להיות לי מ-11 בלילה. לא יודע מה יש לי, כי ב-11 בלילה זה אני כבר עייף, רוצה לישון, באמת. באמת? יש לי קרוסבו, בא לי להשתמש בזה. ואני גם בקושי עושה משהו בחופש הזה. אני עושה משהו. לא עושה כלום. מה אני אגיד? כבר 3 חודשים. למה, מה? במה אתם? מה אתם עושים בכלל בכללי? אני בחופשת מחלה. וואלה. מה קרה? מה יש? יש לה מחלה. סתם. כן. וואלה, אני לא יודע. אף אחד לא יודע מה יש לי. מה זאת אומרת? הייתי חולה, ועכשיו כאילו כשאני מתאמצת אני לא... אני חולה שוב. למרות שזה כאילו, כן, למרות שזה כאילו כבר נרגע, אבל... אין פה פעם, סתם באתי לפה. אה, יש פה מישהו, יש פה מישהו. וואי, שתי קבוצות. תבואו אחד? לא. מחוץ. אה, יש פה סנים, שתבואו. עם מלא, 2. לא ראיתי אותו. שמתי שם איזה 2 בידה, אני לא תפרש, איזה חרא, אבל זה... לא, אני אצליח, עוד מישהו אחר יורד לך. אני לוקחת נשק ובאה. וואלי. וואה, גם אני אמרתי, אני אקח נשק ועבור, קיבלתי את השוט כאן, אני אצליח. אני בא בכל זאת. הם מתקמפרים. שאלה היא איפה. מאוד בא. היי! בלו בלו. ידעתי שאתה שוכב, ידעתי. חבל שלא באוויר. לא מוותרים, ממשיכים לחזור לפה? אני שמחה שזה קורה. יש לנו קצת כסף. קצת הרבה. יורה, בוא דרך קירות. אני רוצה קצת עיני. פה, בפנים. עוד אחד, שבור. וואו, נגיעה. החבר שלו נחת לידו. לא, חייב להיות פה איפשהו. אפשר להביא לו את האוצרית ב-UAV. מאיפה? פה, חנוך. אני שמעתי מים. אני צ'יטרית. זהו, זה שעוד או לא? אני קונה יהיו לו את האוצרית. יש פה למעלה עלינו. יורים מהצוקי למעלה. One
1, requesting recon at this time. All targets eliminated. איפה אתם? אתם רוצים לבוא לזה? לא, לא, לא. יש אחד זה, שבו. קבוצה מולנו, חי מתחתיי. אין לי זה, שילדים. יש מצב? פסקנה, איך כתוב, איך כתוב, אני מרגיש כבי רע. יש מצב לש... אני מת, אני מת. אחד שבו. אחד דאון. איי, לא, חבר שלו מהר. אחד מהר. נו! קילי, מה זה קלים? אני סתם מתה. Inbound. Hostile UAV in the area. יש עוד סקוואד מכיוון הלודאוט שלנו, הלודאוט הרג... לא שהורד. שבור. מי הוריד אותו? הקבוצה שפה על ההר? כנראה. הקבוצה שפה על ההר, יש פה קבוצה על ההר. תיקח לודאוט, אילה. מנסים לצלוף בי. אני לא רואה אותם. מצד אסי, מ-40 כזה. יש לו תחמושת גם. יש לי תחמושת נראה לי. אה לא, יש לי ארמור. גם טוב. בוא בוא, יש פה משהו. אין לי תחמושת, אילי. קחי, יש לי כדורים ליער. אני לא יער, לא יער. טוב, בואו נחזור. הנה יש פה מילוי למטה. כן, אבל זה ממש למטה, מישהו יסתכל עליי, הנה. ממש עלינו פה למטה. הוא בדאון, בדאון, לא ראיתי אותו עם רימון. אוי, נו, עכשיו אני, מה יש? כוח לזה. בוודאי, ש... ראיתי בן אדם, שניים. אין לי תחמושת יותר לזה. סנייפר? בוט אחד מת. הוא בדאון? בוט שני גם. עוד אחד פה, עוד אחד פה. הנה, הנה, פה, פה. וואו, תירק אותי, אילה, תתן לו פוש מהצד. היו פה בצד שמאל גם יכולים? יש מצב. טוב, הם תחמושת, כן, נדחף את הרימונים והפלשים. יש פה תחמושת, איפה שאני הולכת. בוא. אני פה. איך אני הולכת? איך הדמות שהולכת? כאילו עשה צעד, אתם מאמין. איפה אמרת שיש לך? מה זה, הציפור או בן אדם? מה? בן אדם. איפה אמרת שיש את הכדורים? מה יש לך פה? המילוי, המילוי, במפה. אין לנו UAV, אה? יש שם אנשים, אבל אני יודעת שהם שם. אז יאללה. יואו, זה מציק זה האש הזאת. יש פה. בא לי איך לפרוץ אותם. אני אסתכלו עליי מהתחנה הדלית הזה. לא, נו, דחפת אותי. איך הוא ברח? אני כבר לא יודעת לאן ללכת. לא, נעלה, אני אלך לפה. הנה, הנה אחד קופץ שמה. שתיים קופצים. יש אחד פה למטה. לא, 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 הוא לא מוצ'ק, הוא לא מוצ'ק, הוא שם, שם, שם. שניים בדאון. עוד
מתו. יש פה בתחנת דלק, בתחנת דלק יש. יש עליי מישהו, לא? דאון. לא רמת. Target area marked. You're cleared hot. Target acquired. Strike inbound. Enemy ammo box destroyed. מכיוון הבאונטי למעלה על ההר. Enemy movement. לא. איפה הלכתם? מסכנים. זה בס לזה להיות כזה בוט. אה, קבוצה עלינו פה. אחד באוויר. בגג נחת. אבל יש פה קרוב אלינו. אה, הם במים. ממש פה. באמת? עוד אחד פה. ברור. על הבניין למעלה. רוצו ימינה לבניין מצד שמאל יש אנשים. ניוק מזויף. מסתכלו עליי, הנה, נוחת. עולה במדרגות פה, מישהו. ויש בגג שם סנייפר. טוב, בואו נחצה לזה. כן, תיזהרו אבל מצד שמאל יש שם סקווד למעלה, לבניינים. נו, זה לא לוקח לי את החרא הזה. הנה, הנה, הנה. לא, קודם בואו נחצה, אחרי זה נראה עליהם. נעלה למעלה? כן, בטח, בואו נהרוג אותם. איפה עולים פה למעלה? פה. אצלי. יש משמע, אה, זה אתה. הם פה, הם פה מעליי בדיוק. וואי, שתיים דם, שתיים דם. עוד אחד, עוד אחד, צריך לבד. איפה הוא? הוא מת, הוא מת, הוא מת. הוא בדם, בדם, שם, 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 את ונצ'ו אותו. לא, הוא עשה סל. מלא. סמוקים. אני לא... זה, אל תרגיל איתם, בוא בוא למטה לצד השני, בוא. הם יחכו לך ככה. אז אני הולך אחורה. מאחוריך. עלילה, עלילה, תעזור לו. נו, הפאק אוף. זון שלכם. היו על הגג, אבל... לא הצלחתי לסיים אותה. זהר, זהר, הם על הגג. בדאון. בסדר. מלא. טוב, כמה רגעים אנחנו רצו? עשינו ניו כבר. למה ננסו? ידענו. בוא, דאטה, אתמול עשיתי איתך שיש בנים רצוף לי, עכשיו אנחנו עושים שוב. אתמול, כן, הייתי ב... אפילו יותר, הייתי ב-4 עוד לפני שהגעת. לא, תקשיב, אחרי שהלכת, הבאתי אותי, אחרי שכאילו הלכת, הבאתי אותי ב-4.
הייתי תמונת שמונה שעות נצחות, לא בטוח. שוב.